שלום עם ישראל היקרים, הגענו לזמן שחיכינו לו המון זמן, זמן הגאולה כפשוטו. היות והשכינה הקדושה שעד עכשיו הייתה בכל העולם, עכשיו שכינה רק בארץ ישראל, שמירה של עם ישראל, כל העולם תרפו אותה. אתם מבקשים, הצדיקים של עם ישראל יעלו בארץ ישראל. מורי ורבי הרב ליבוביץ שאמר כבר כמה שנים לעלות, להגיד לעבדים מחוץ לארץ יעלו לארץ ישראל. ועכשיו זה ודאי, עוד צדיקים אומרים את זה. כל אחד צריך לעשות לעצמו סימן שכל הזמן, כל הגע יזכור, אני מבקש, בואו שם תמיד תעבור. וגם בבתי כנסיות, רוצים את האחד, עושים מי שברך ומשיח לדוד. בואו שעולם, דבר שאנחנו מבקשים, תן עולה לגואל שגלה, תגלה לנתה, מעלית, הוא כבר נמצא. תתן לו את העולה, אנחנו מבקשים, אנחנו מתפללים. לכן כל עם ישראל בכל מקום שהם, עם ישראל שמצאים חוץ לארץ, תראו לעלות מיד לארץ, אני מבקש שתראה המשיח, אמן, כן יעשו.